חג שמח. נקרא את שלושת הפסוקים ולאשר אמר, שבהם כתיקונם כל הקהל עולה לעלייה הזאתי, ולאחר מכן נמשיך את חתן מעונה, שזו מנגינה מיוחדת. ולאשר אמר ברוך מבנים אשר יהי רצוי אחיו וטובל בשמן רגלו ברזל ונחושת מן עליך וכימך דובעך אין כאל ישור רוכב שמיים בעזרך ובגאוותו שחכים מעונה אלוהי קדם ותחת זרועות עולם ויגרש מפניך אויב ויאמר השמד וישכון ישראל בנחבדת עין יעקב אל ארץ דגן ותירוש אף שמיו יערפו טל. אשריך ישראל מי כמוך עם נושע באדוני מגן עזרך ואשר חרב גאוותך ויקחשו אויביך לך ואתה על במות תמות תדרוך. חג שמח לכולם, בשורות טובות.